בקיצור, אלמוג אמרה לי שהיא רוצה תת, וזה גרם לי לחשוב. הלכתי לחדר, כפתרתי את החכי, שמתי עניבה, הלכתי לפארק, היה לי חם. נפגשתי עם אלמוג. הוא הסתכל עליי, אני הסתכלתי עליו. הוא הסתכל עליי, אני הסתכלתי עליו. הוא הסתכל עליי, שיט, אין לי מושג מה אני רוצה לעשות שנה הבאה. אז אחרי שיחה של 3 שעות ומיליון קלישאות. אולי תקחי עוד שנה צעירה, אולי תקחי עוד שנה ריש גוד. אני חושב שאת צריכה לקחת עוד שנה של התנסות. ועוד שנתיים לקחת תפקיד מוביל. איזה תפקיד את רואה את רוצה שנה הבאה? הובלת שכב"ג או הדרכה? את יכולה לעשות איזה תפקיד שתרצי. את פשוט צריכה להאמין בעצמך. שלחו את הטופס שיבוצים. לא משנה כמה אתה מכין את עצמך לסוף שנה, זה תמיד תופס אותך לא מוכן. ודיברתי איתו, ואיתה, ואיתה, ואיתו, ואיתו, ואיתה, ואיתו, ואיתה. ואז הבנתי איך השנה הבאה שלי תהיה הכי משמעותית שאפשר. הכנתי מצע, הדפסתי להעמיד קמפיין, גיבשתי דעת קהל, קשרתי שוחים. נהייתי שכבגיסטית, קפטתי, נכנסתי לשבט, אמרתי שלום. שלום. ישבתי בפאנל. בקיצור, ביקשתי ריכוז.